ואותו יום נתקף ישמעאל בחום גבוה, ונגמר המים מהחמת. למה? כי אדם חולה שותה הרבה, מה אתה אמא שלו? אומרת התורה, ותשלח את הילד תחת אחד השיחים. מה עשה? זרקה את הילד תחת אחד השיחים. רבותיי, איפה שמענו אמא יהודיה או משהו מישהו מן אחר זורקת את הילד? לא כתוב ותניחהו תחת השיחים, ותשלח את הילד תחת השיחים. היא זרקה אותו. איזה אמא מסוגלת לזרוק ילד חולה? היא הולדת בן ששוחט ילדים. ככה נורדים אנשים כאלה, שאמא זורקת את הילד שלה תחת אחד השיחים. אין להם שום בעיה לשחוט ילדים קטנים, אין להם בעיה. ככה נולדים מושחתים כאלה כמו ישמעאל. מה היא עשה? ברגע שהיא ראתה שהילד אמות, מה כתוב? אל הרי במות הילד ותשא מנגב ותישא את קולה ביף. כאומר רש"י, ראתה שהוא הולך למות, אז מה עשתה? היא ברחה משם, התרחקה מהכל, לא רוצה לשמוע את הנשימות האחרונות של ישמעאל, הלכה משם. אמא יהודיה נשארת עם הילד שלה. אמא יהודיה תבקש, תעבדו את הילדים שלי, קחו אותי, תשאירו את הילדים. זה אמא יהודיה. מה זה האמא הזאת של ישמעאל? רוצה לשמוע את הנשימות שלו, תלכו מפה, לא רוצה לשמוע. ככה נולד ישמעאל, זה הדבר הזה שקוראים לו ישמעאל. ושהילד בוכה, לא האמא שלו, האמא שלו בכתה. היא לא בכתה על הבן שלה, היא בכתה על עצמה, לא בכתה על הילד שלה. מי בכה על עצמו? ישמעאל בכה, אומרת התורה. וישמע אלוקים אל כל הנער באשר הוא שם. אומר רש"י מכאן, שגדולה תפילת החולה על עצמו יותר מתפילת אחרים עליו. בשם השם כמילם. מה זה דבורה? אומר רש"י. דבורה מתאבדת, עוקצת ומתה. ישנם אומות שהולכים למות, אין להם שום בעיה. 1,000 אנשים, מה יצאו מפה? מה המטרה שלהם? הם ימותו, הם הולכים להגן על המדינה שלהם. סבוני כדבורים, נוטים עקיצה ומתים. שוחטים ילדים, על מה? על מה הם שוחטים? הם שוחטים מטרה אחת. כל העניין שלהם לסנור שנאת עמים. זה נולד מהאימא שלהם, שזורקת את הילד למרחק. אין להם שום סנטימנטים לשום אדם. אין להם שום סנטימנטים לחיי אדם. לא לילדים ולא כלום.